אני הצגתי את הנושא שאני רוצה לדבר עליו כבדיקה מתמדת של הדרך והתאמתה לעקרונות היסוד. זאת אומרת, מתוך סיפור החיים שלי, שאני עבדתי כרופאה ובשלב מסוים החלטתי שעקרונות היסוד שלי אינם זהים לאלה של המערכת, ולכן היום אני עוסקת בתחומים אחרים. לפני בערך שנה ערכתי את כל הדברים שעסקתי בהם, ככה נקודות, ניסיתי לבדוק מהם באמת עקרונות היסוד, מה למדתי ב-30 השנה שעבדתי במערכת הרפואית, כחוקרת ביואתיקה, כרופאה, מזה כמה שנים כרופאה מרדימה, כמה שנים כחוקרת השפעות קרינה אלקטרומגנטית, במחקר בתחום בריאות הציבור, בתחום חקר ג'נוסייד ועוד כל מיני דברים. ואני אסכם פה קודם כל את הנחות היסוד החברתיות שמפריעות לי בדרך המקובלת חברתית, ומתוכן איך הסקתי מה אני קוראת לזה תפיסת הבריאות בראי התודעה, איך אני הייתי רוצה שהדברים יראו ואיך נראה לי נכון. אז הנחות היסוד החברתיות שבעיניי הן בעייתיות, דבר ראשון, החברה לא רוצה שאנחנו נחוש כאב, ובאופן כללי אנחנו קצת מנותקים מהגוף שלנו, חברתית. זאת אומרת, תמיד חושבים על דברים, רוצים שנתרגש, אבל לא שבאמת נחוש כאב. אם יש כאב, קחו כדור. מקדשים לנו דברים, את השגרה, את ההרגלים, אומרים לנו שלא כדאי לטרוח, לא להתאמץ, גם לא כדאי להתעמק יותר מדי. במקום זה, בידור, תהנו, תעסקו בטלוויזיה, בקניות, מבקשים את הסכמתנו להעביר את הסמכות למומחים, שהם יודעים יותר טוב מאיתנו מה טוב לנו ומה ראוי לנו לעשות ולחשוב. אבל לאותם מומחים גם מצמצמים את תחומי ההתמחות לדברים צרים, והם לא באמת אנשי אשכולות שיודעים הכל. יש גם אלילים חברתיים, פרות קדושות. אחד זה המהירות, הכל רוצים שיעשה מהר. מהר, אם עשינו מהר, סימן שזה טוב. דבר השני זה הטכנולוגיה. כל דבר שאפשר לעשות באמצעות הטכנולוגיה נחשב חברתית הרבה יותר נעלה על אותו דבר בדיוק שאפשר לעשות באמצעות המוח שלנו, ויחל בלבול בין המושגים קדמה וטכנולוגיה. זאת אומרת, יש קדמה טכנולוגית, אבל יש גם קדמה. קדמה בעיניי היא קדמה ערכית, היא בקשר בין בני אדם, היא קשורה בערכים, היא לא קשורה לטכנולוגיה. עוד דבר חברתי זה עניין של המאבק. כל דבר רוצים שאנחנו נלחם בשביל לנצח, נלחם בשביל להקלים, נלחם גברים מול נשים, נלחם. אולי לא חייבים להילחם. דבר רביעי שלי מפריע זה האמונה במדע. זאת אומרת, לא מפריע לי המדע, המדע הוא כלי נפלא, כדאי להשתמש בו, אבל כאשר הכלי המדע הופך לאדון, כאן נוצרת לי בעיה. כי בעצם מה שנקרא evidence-based medicine היה מבוסס על שילוב בין מדע, בין היכולת הקלינית של הרופא ובין העדפות הערכיות של המטופל. אבל היום רוצים שאנחנו נאמין באופן עיוור במחקרים כלשהם, ולא נשתמש בשיקול דעת או בערכים. ובעיניי זו בעיה, כי זה לא אמונה אלוהית, אלא זה כלי. ודבר נוסף זה הסמכות שמתייחסים אל הרופא כאל קדוש, וגם לי הייתה בעיה עם זה. אני נהגתי לומר למטופלים שלי כשעבדתי במרפאת כאב, שאני רואה את הרפואה כסופרמרקט, שיש לי מגוון טיפולים להציע לו, ואני שואלת את המטופל, לפי הכרתו את הגוף שלו, מה בעיניו, והטיפול היותר ראוי ומתאים. ומטופלים שהיו אומרים לי, אבל את הרופאה, מאיפה לי לדעת? הייתה לי בעיה מאוד רצינית עם הדבר הזה, בן אדם אמור לדעת מה טוב לו. עכשיו, מתוך כך, אני סיכמתי לי נקודות שבעיניי הן חשובות לדרך. יש לי 8 נקודות. הראשונה היא שחוויית התודעה היא למידה, ואם דרך מסוימת מובילה אותי לסטגנציה שאין בה שום למידה, והתודעה שלי היא לא עושה שם כלום בעצם, אז אולי אני צריכה לבחון מחדש את הדרך הזו, ואולי לא להמשיך בה. דבר שני, שהאחריות על עצמי שלי בלבד, וכל מומחה יכול להגיד מה שהוא רוצה, אבל האחריות היא שלי.
המסר יישלח שוב ושוב, בהתחלה בצורה קלה ובהמשך בצורה קשה יותר, ובהמשך בצורת מחלה. זאת אומרת, עד שאני לא אבין את השיעור הוא יחזור שוב ושוב, ורק כשאני אבין אותו, אז הוא יכול להשתחרר. יש גם עניין של הרצון, אני צריכה להבין מה אני רוצה ולהשתמש ברצון שלי, ממש כאילו איבר בגוף, וזה צריך להיות חלק מהשיקול של הדרך שבה אני הולכת. אני יכולה להתכחש, לחשוב אולי אין לי רצון, אבל זה לא נכון. גם ההרגלים לפעמים מקשים עלינו ומבלבלים אותנו. והדבר האחרון הוא שבעיניי דרך שאין בה את החיבור לטבע, היא לא יכולה להיות באמת הדרך האמיתית לאורך זמן. וזהו, ואז אני בוחנת את הדרך ומחליטה האם היא נכונה לי כל פעם מחדש.